היי חברים, מה שלומכם? כאן יוגב מרקנטי מסטודיו וואי ספורט פיטנס סטודיו, והיום אני רוצה לדבר איתכם על מספר תרגילים שיעזרו לכם לעשות בטן שטוחה יותר. תשארו איתי. Okay, אז ככה, אני אחזור על זה ככה בקצרה, על שרי הבטן שלנו. יש לנו את השרים החיצוניים ויש לנו את השרים הפנימיים, אוקיי? יש לנו את הרקטוס אבדומינל, external oblique, internal oblique, ויש לנו את הטרנברסוס אבדומינל. אוקיי, הטרנברסוס הוא, הסיבים שלו הם עובדים בצורה רוחבית. לרוב כל התרגילי בטן שאנחנו עושים, אנחנו מחזקים, כמו שאמרתי בסרטונים קודמים, את השרירים החיצוניים, אבל אנחנו רוצים לחזק את השרירים הפנימיים. ומה שאנחנו עושים, אנחנו מבצעים מספר תרגילים מסוימים, שיכולים לשפר לנו את גם את השליטה על השריר הזה, וגם כמובן בסופו של דבר מה שיקרה, אנחנו נגרום לשריר להיות יותר מקובץ פנימה והבטן תיראה אסופה יותר פנימה. התרגילים האלה מתאימים גם לאנשים שרוצים לשפר את המראה הוויזואלי של הבטן שלהם. אתם יכולים לתת איזשהו פוקוס על האזור העליון או האזור התחתון של השריר הזה כדי לטפל, אם יש לכם איזשהו, נניח סתם דוגמה, יש כאלה שהם טרנברסוס מקובץ יותר טוב למעלה, ולמטה עדיין הם רואים את הביטנית הזאת, את האזור הזה, שהוא קצת נפול, אז אפשר גם להתעסק בנושא הזה. בנוסף, לנשים אחרי הריון, לכל מיני אנשים שרוצים פשוט לחזק את שרירי הבטן שלהם בצורה טובה יותר. אני אראה לכם מספר תרגילים, תשארו איתי. אוקיי, אז מה שקורה, אנחנו צריכים להכניס את מודעות לאזור הזה. בדרך כלל השרירים האלה, אנחנו לא רגילים להפעיל אותם. ואני אתן כמה דרכים איך להתחיל להכיר את השרירים האלה ולהבין מה הם באמת צריכים לעשות. קודם כל, אנחנו צריכים לשכב על הגב, ומה שאנחנו עושים עם רגליים כפופות, אנחנו מצמידים את הבטן. סליחה, את הגב, מצמידים אותו למזרן, ומה שאנחנו עושים, אנחנו מנסים לשאוב את הבטן פנימה. אוקיי? ומה שאנחנו נרגיש במצב הזה, מעין שריפה בחלק התחתון של הבטן, ומי שלא מרגיש בעליון, כנראה שהוא קצת מנפח את האזור הזה. אוקיי? ומה שקורה, אם אנחנו באמת נפעיל את השריר כמו שצריך, אתם יכולים לראות שזה נראה בצורה הזאת. Okay. ואנחנו מצלחנו להגיע למצב שאנחנו שולטים בתנועות, אנחנו מצליחים לשאוב את הבטן פנימה ומרגישים את השריפה, זאת ממש יש סוג של שריפה עם כאב באזור של הבטן, זה מעולה. במידה ואנחנו לא, אנחנו יכולים פשוט לשים על עצמנו משקולת, אוקיי? לשים את היד, וכל הזמן מה שאנחנו צריכים לעשות זה לנסות להתרחק מהמשקולת, אוקיי? תרחק מהמשקולת, וככה אנחנו נרגיש את הבטן עובדת טוב. השריר הזה מתעייף מהר מאוד. דרך טובה גם נוספת זה להכניס אוויר, להוציא את הכל החוצה. ועד לשאור. עכשיו, אם אנחנו מרגישים שאין לנו שליטה בחלק העליון או בחלק התחתון, אנחנו יכולים לשים את המשקולת בחלק העליון נניח, אז אנחנו מתרחקים למעלה, ואם אנחנו לא מרגישים בחלק התחתון, אנחנו נשים למטה, ומתרחקים למטה. זה דרך אחת. זה דרך שהיא קצת מסורבלת, דורשת הרבה ריכוז, ומה שקורה, לא כולם יכולים להגיע למצב שאנחנו מתרכזים בזה. אז יש דרך נוספת, זה בעמידת 6. וברגע שאנחנו עומדים בעמידת 6, אוקיי, הבטן מן הסתם, כוח הכבידה מושך אותה כלפי מטה. ולרוב אנחנו נראים כאילו אנחנו עם בטן נפולה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו יכולים לבצע את הפעולה הזאת או על ידי סיבוב אגן לפנים או על ידי סיבוב אגן לאחור.
עכשיו, אני אראה את זה בשתי הווריאציות. אם אני נמצא עם סיבוב אגן לפנים, שוב אני מוציא את האוויר, מכניס אוויר ומוציא את כולו, ואז שואל. עכשיו, כשאנחנו נמצאים בסיבוב אגן לפנים, רוב העבודה אנחנו נרגיש בחלק העליון, אוקיי? עכשיו, אפשר לבצע את זה כל פעם שאנחנו מכניסים אוויר ומוצאים ועד שואפים, או להכניס אוויר ולהוציא, ואז כשהוצאנו את כל האוויר, לבצע כמה פעמים הורדה והרמה של הבטן, או פשוט להחזיק אותה במצב סטטי. עכשיו אני אדגים, מכניסים אוויר, או סטטי. אותו דבר, אנחנו יכולים גם לעשות עם סיבוב אגן לאחור. אוקיי, אנחנו מקמרים טיפה את הגב. יותר נכון, אנחנו מנסים לשמור על, לא יותר מדי להקשיט את הגב, אבל אנחנו יותר מנסים להכניס, כביכול לגלגל את הישבן אחורה. מה שקורה זה טיפה מקופף לנו את עמוד השדרה המותני. וגם פה אנחנו מכניסים אוויר. עכשיו, נשים אחרי הריון, זה תרגיל מצוין להם, לחזק שוב את הרחב הבטני, מהסיבה שזה השריר שהכי נפגע להם בתהליך ההריון, בלי שום קשר גם הישר הבטני, שאלנה אלבה נפתחת פה, אבל עדיין הרחב הבטני הוא זה שבאמת נמתח הכי הרבה, ומה שקורה ברגע שאנחנו נעשה את התרגילים האלה, אנחנו נחזק את השריר הזה בצורה הכי טובה. עכשיו, ההמלצה שלי לעשות את התרגיל הזה בערך, לא הייתי הולך על סטים, הייתי הולך על זמן, אוקיי? הייתי הולך יותר על זמן, להחזיק את זה זמן ממושך יותר, או לבצע בזמן מסוים, לבצע כמה שיותר פעולות. אם אתם מתקשים, אז תנסו להגיע בין ה-15 ל-30 חזרות. בתור התחלה, מה שאתם יכולים זה בסדר, אבל לאט לאט לנסות לכווץ את זה יותר פעמים, כדי להגדיל את הסיבולת של השריר. אחד הסיבות שהוא נמתח והוא עובד יותר ב-out of range, מה שנקרא, הוא נהיה חזק יותר כשהוא מתוח, זה בגלל שהוא מאבד את הסיבולת שלו להחזיק את עצמו מקובץ, ואז הוא מרפא. אז אנחנו רוצים לקבץ את השריר כמה שיותר פעמים, להחזיר לו את הסיבולת. אני עכשיו קצת מרגיש אפילו שריפה קטנה בבטן. זה מאוד מומלץ. לבצע את זה כמובן על קיבה ריקה, עדיף, כדי שלהרגיש יותר נוח ותצליחו באמת לשאוב את הבטן יותר פנימה. זה מאוד מומלץ. יש לי סרטון דומה שאני עושה אותו בעמידה, עם הישענות על איזשהו משהו, כמו שאמרתי לכם בסרטון הקודם. זה קצת יותר מתאים למשל לנשים בהיריון או לאנשים שקשה להם להתרכז בעמידה. זה השלב ההתחלתי של התרגיל הזה. וזהו חברים, אני מקווה שעזרתי לכם ונתראה בסרטון הבא. ביי.